יש לנו את הטכנולוגיה הכי מתקדמת בכל תולדות האנושות. ועם זאת, אני מרגיש שהרופאים נהיים רק יותר ויותר גרועים. תקנו אותי אם אני טועה. פעם היית מגיע לרופא והיית מרגיש שזה בן אדם מכובד, שזה בן אדם בדרגה מאוד גבוהה, שזה בן אדם שבאמת אכפת לו ממך והוא בא לעזור לך. היום אני מרגיש שאני מגיע לרופא שיושב איזשהו בן אדם בהרבה מאוד מקרים שלא רוצה להיות שם, הוא לא אוהב לעזור לאנשים, ובאמת הרגישה מאוד גדולה שכאילו מעניין אותו רק לעשות כסף, לתקתק איתך ויאללה, לקבל את הלקוח הבא. עכשיו, שלא תבינו אותי לא נכון, הדברים האלה הם קורים בכוונה, כדי שהרופאים כמה שפחות יתעסקו במחקר וכמה שפחות למצוא פתרונות לבעיות לאנשים, ויותר יביאו להם את המשחקים הזמניים האלה. למה? כי בצורה כזאת אתה תהיה לקוח קבוע, הבעיה שלך לא תיפטר, אתה כל הזמן תחזור לקחת עוד תרופות. והרופאים שבאמת שם כי הם אוהבים את זה, כי הם רוצים לעזור ודברים כאלה, והם חוקרים והם מגלים דברים, את הרופאים האלה חוסמים אותם בכל הרשתות החברתיות. חלק מהרופאים שטוענים, או שיש עדויות שהם מצאו פתרון לסרטן, שהם מצאו כל מיני דברים טכנולוגיים מתקדמים, פתאום הם נכנסים לכלא, פתאום לוקחים להם את המימון על הפרויקטים, או שפתאום הורגים אותם. אוקיי, לא הורגים אותם, הם מתים בצורות מסתוריות. כאילו, אתה מקבל כדור בראש, אתה נתקר, זרקו אותך מאיזה קומה שמינית. צירופים מקרים מוזרים.